אני ארדן עם לוי, תגיד שלום, תגיד, תגיד. להתראות. לא יפה. סתם, סתם, אתם בטח זוכרים אותו מהסרטונים על עמוק עמוק בשירותים. הנה, שלום, שלום, שלום. שלום, שלום. אז, כן. אז הוא פתח ערוץ מאוד נחמד. מאוד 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 נחמד. הוא יתחיל לעלות בו עוד מעט, נכון? כן, היום. היום הוא יתחיל לעלות בו סרטונים, והנה, לויז. כן, אז הלויז הזה הוא בבא בבא, שזה אומר גבר גבר, וכן, נו סאב, מה אתה מאחל לערוץ שלך? שכל יהיה טוב וסבבה. שהוא יהיה שוקולד. הוא מאחל שיהיה לו ערוץ בבא. טוב, אז... לכו תירשמו אליו. תירשמו אליי, כולכם. כולכם? עם כפתור הפעמון, ויאללה ביי.